כל אחד והאמת שלו. אם כל אחד והאמת שלו, אחים יקרים, אין סיבה לכעוס לא על גנבים ולא על רוצחים, ואפילו לא על היטלר, יימח שמו ויאבד זכרו, שאסור אפילו להזכיר את השם שלו, ולא על נבוכדנצר ולא על אף אחד. כי הוא עם האמת שלו. אתה חושב שהיטלר לא היה בטוח שהוא צודק? אנחנו גזע הארי, אנחנו אוהבים את היפים, הבלונדינים עם עיניים כחולות, חולים, הורגים, זה היה מדיניות שלו. משוגעים, הורגים, הם מפריעים לסביבה, תהרוג אותם, זהו. מה לא טוב בחשיבה שלו? היום יש לך אנשים שאומרים שיש עמתת חסד, מי אמר שהם לא צודקים? כל אחד והאמת שלו, מי החליט איפה האמת נמצאת? דעו לכם ידידיי היקרים, אם אין תורה, זה החורבן של העולם שלנו היום. אלה החליטו שיש מצד הגאווה, מי אמר שזה לא טוב? מה אתה רוצה? הוא כזה, מה אתה רוצה? הוא כזה, הוא בן אדם כזה, והוא התחתן איתו, והוא הוא. בסדר, מה אתה רוצה? זה הוא התחתן עם עז, זה הוא התחתן עם דולפין. מה אתה רוצה? עולם, כל אחד, תשמע, זהו, כל אחד והאמת שלו. בשביל זה העולם שלנו נראה כך. כי באמת כל אחד ממציא איזה שטות, ועושים את זה גם בגאווה, אתה מבין? זה... תשמע, למה לא? למה לא? דמוקרטיה, לא יודע מה, כל מיני מילים, חופש הביטוי, חופש הבטטה, לא יודע, קשקושים בלי סוף. אתה רואה שכאילו אנשים פה נאבדים בתאום הנשייה, למה? אין אמת. אין אמת. כתוב בחז"ל. אמרה בסוף מסכת סוטה. בזמן המשיח, האמת, אחד הסימנים, האמת תהיה נעדרת. מה זה נעדרת? נעדרת עם עין, נעדרת. בלשון, תהיה נעשית עדרים עדרים. כל אחד והעדר שלו. זה אומר האמת אצלי. זה אומר האמת אצלי, וזה אפילו בתוך התורה.